פשוט וקל להוסיף זוהר ועומק מיידיים לעיניים שלכן באמצעות רצועות הריסים של ארדל. הכינו את הריסים ואת כלי ההדבקה, רצועות ריסים של ארדל, דבק קלאש גריפ, מספריים קטנים ופינצטה. אם יש לכן ריסים ישרים, ייתכן שתרצו לעגל אותם או למשוח במעט מסקרה לפני ההדבקה כדי להבטיח הדבקה טובה יותר. התאפרו לפני שאתן מדביקות את רצועות הריסים. לבדיקת התאמת הריסים, הרימו בזהירות את הריסים מהמגש. השתמשו לשם כך בפינצטה. הניחו את רצועת הריסים על הריסים שלכן. התחילו בפינה הפנימית של העין כדי לוודא שהאורך מתאים. אם הרצועה ארוכה מקו הריסים שלכן, השתמשו במספריים כדי לקצר אותה. למריחת דבק ריסים, לחצו בזהירות על השפופרת וטפטפו דבק ישירות על הריסים. המתינו כ-30 שניות שהדבק יתקשה מעט. עתה הניחו את רצועת הריסים מעל הריסים שלכן בעזרת פינצטה. הניחו את הרצועה קרוב ככל האפשר לקו הריסים הטבעי שלכן. לחצו בקצות האצבעות בעדינות כדי להצמיד את הרצועה למקום. נכון שזה היה פשוט? כדי להסיר את הריסים, עליכן לקלף את הרצועה בעדינות. הסירו תמיד את הריסים לפני השינה ונקו אותם לשימוש חוזר.